היי, כאן אדיר זאבי, עורך דין, מתמחה בעולם הזכיינות. רוצה לספר לכם, לשתף אתכם בעסקה שאני מטפל בה בימים אלו, שבמסגרתה רשת שאני מייצג נותנת אישור להחלפה של זכיין בנקודה קיימת. בעצם הסיטואציה הזאת דורשת החלפה שהיא כרוכה בכמה וכמה הסכמים. הסכם אחד שהוא הסכם ליציאה של הזכיין היוצא, שהוא בין הרשת לבין הזכיין היוצא. הסכם נוסף שהוא בין הזכיין היוצא לבין הזכיין הנכנס, שהוא בעצם הסכם לרכישת הפעילות. הסכם נוסף שהוא בין הזכיין החדש, הנכנס, לבין הרשת, שהוא הסכם הזיכיון. כל זה תחת גם כמובן הסכם הסחירות הקיים באותה נקודה, שאומר גם להחליף ערבויות וביטחונות אחרים, וגם לאשר את הזכיין הנכנס על ידי הקניון שבו נמצא הסניף. וכמובן מזכרי הבנות שמתאימים לסיטואציה הזאת שבאים לפני החתימה. אז אם אתם בסיטואציה שבה אתם קונים זיכיון קיים, או שאתם רשת שרוצה למכור זיכיון קיים, ואתם צריכים את הייעוץ, אתם מוזמנים לפנות, נשמח לסייע לכם. אנחנו מתמחים בתחום הזה, גם מהצד של רשתות, גם מהצד של זכיינים. עסקאות מורכבות, שווה לעשות אותן נכון ובצורה מסודרת. תודה ובהצלחה.